באחד מבתי הספר בעיר אני מנחה קבוצות קטנות של ילדים בכיתה ג' על הדרך שבה הם יכולים להיות יותר קשובים ומרוכזים במהלך השיעור. ויאלי המתוק מרכיב משקפיים מותאמות לו באופן אישי, והוא אמור לראות 6-6. אבל הוא מספר שבזמן שהכיתה קצת אפלה, פחות אור בכיתה, הוא רואה מצוין. אבל ברגע שמדליקים את האור, הוא לא רואה שום דבר. הוא פשוט מסונבר. ואז הוא לא מבין איפה הוא נמצא. איך ילד שמסונבר מהאור הלבן הבוהק והבהיר יכול להיות קשוב ומרוכז בכיתה? לא יעזור. כנראה שהוא חווה עומס חזותי המושפע מהאור הלבן הבוהק והבהיר בכיתה. אז אם גם אתם שמים לב שהילד שלכם לא בדיוק מבין איפה הוא נמצא כשמדליקים בבת אחת את האור, יכול להיות שגם הוא חווה עומס חזותי. צרפתי לכם כאן שאלון לבחון האם זו הבעיה של הילד שלכם. ברגע שאקבל את השאלון שלכם, אצור עמכם קשר ונבחן ביחד אם זה הקושי שמונע מהילד שלכם להיות קשוב ומרוכז בכיתה במהלך השיעור. ויחד נוכל לעזור לו להצליח הרבה יותר בקלות. שיהיה יום מוצלח ומדהים.